אמא שרואלי סגר מובה, אמא זה צוחל הר מפקריה, צדה היא פרח מתלי פרית, ארצס פרי יקר זה נגלבי, צזה צ'מות זו הלורצ'י גרובלי, גרובלי מסגאו סימה על הכלמיס. חם דה בדמץ, ציל דה ביסס חוארס, סגה מוסדרתי, ופרום צריה איכל ותת לי תאולי עשת חס איכשורי ולי סימצו חריה.